נשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. הפרק של היום יהיה על איך להתמודד עם פחד קהל, פחד במה. בואו נתחיל. אני קודם כל אגיד לכם מה זה בעצם פחד קהל. אז פחד קהל הוא פחד אינטנסיבי ממצבים בהם האדם יצטרך לתפקד מול קהל. ההגדרה לקהל שונה מאדם לאדם. כשחלק מהסובלים מפחד קהל יפחדו להרצות מול כיתה, ואחרים יראו כל קבוצה הגדולה מארבעה או חמישה אנשים כקהל ויחוו פחד כשיצטרכו לדבר בקבוצות אלו. לפחד קהל יש מספר מישורים, המישור הרגשי, הפיזי, המחשבתי וההתנהגותי. זה בעצם הפירוש, רק בשביל ידע כללי שתדעו. אני אתן לכם כל מיני דרכים להתמודד עם זה בעצם. לסרטון הזה יהיו שני חלקים, כי אני חושבת שהסרטון הזה הולך להיות ארוך, אז זה יהיה החלק הראשון. אז דרך, אחת הדרכים, זה להתאמן עד שאם מעירים אתכם בשתיים בלילה ואומרים מהר מהר תקום, עכשיו אתה צריך לעשות את המופע. אתה קם, עושה את המופע, יודע את כל הטקסט בעל פה, ואם אתה מצליח או לא, אם אתה רואה שבשתיים בלילה אתה קם ואתה לא יודע את זה, אז כנראה שאתה צריך לעשות עוד קצת אימונים. וזה גם, ככל שאתם תדעו יותר את הטקסט ואיך אתם צריכים להופיע ותתאמנו יותר ויותר, אז זה יעלה לכם את הביטחון, אתם גם יעלה לכם לא רק את הביטחון העצמי שלכם, גם את הביטחון שלכם לגבי ההופעה שלכם. ולפעמים שתדעו לכם, כישרון לא מספיק, כלומר אתם חייבים אימונים אינטנסיביים, כמו שאמרו ש פחד במה זה אינטנסיבי, אז גם אימונים צריך שהם יהיו אינטנסיביים, לחפות על זה. שלב שני, לאסוף ניסיון. כמה שיותר תופיעו מול אנשים, ככה תתרגלו לסיטואציה ותקבלו יותר ניסיון. אתם יכולים ללמוד כל מיני דרכים תוך כדי הצבירת ניסיון הזאת, ויהיה לכם כל מיני מיומנויות שונות לגבי איך להופיע, איך לא לפחד. אתם תמצאו כבר דרכים משלכם וכבר לא תצטרכו אותי. ועוד שלב זה לשדר נינוחות. תהיו אסרטיביים, תראו שאתם עם ביטחון עצמי, תהיו ממוקדים במטרה, תסתכלו רק על המטרה, כל השאר לא אכפת לכם. כמו שאומרים, תדמיינו את הקהל ערום, יש כאלה שזה עובד להם, יש כאלה שזה לא. לי אישית, בחיים לא ניסיתי את זה, ואני גם לא רוצה לנסות את זה, אבל אתם יכולים לנסות שהקהל ערום, שזה נשמע מוזר ומפחיד, או שהקהל עושה איזשהו משהו מצחיק שכל כך, לא, אבל יכול להיות שתצחקו. אז אם אתם אלה שצוחקים מכל דבר, אז אל תדמיינו את הקהל עושה משהו מצחיק. אבל אם אתם אלה שברגע שאתם רואים אנשים עושים דברים מצחיקים והביטחון שלכם עולה ואתם לא צוחקים, אתם יכולים לשמור. יש שחקנים שלא צוחקים תוך כדי מופע. יש כאלה שעלולים להישבר באמצע, אז באמת זה אחת הסיבות למה אתם צריכים להתאמן, כדי שבאמצע לא תצחקו, שתהיו כל הזמן רציניים. חוץ מזה, שאתם בעצמכם שחקנים, אז למה אתם פשוט לא משחקים אותה כאילו אתם שחקנים עם ביטחון עצמי גבוה? כלומר, אני צריכה עכשיו להיבחן לאודישן או להופיע בהופעה מול הרבה אנשים ויש לי פחד קהל. אז מה אני עושה? לא רק שאני משחקת את הדמות שלי על הבמה, אני גם משחקת שחקנית שיש לה ביטחון עצמי גבוה והיא לא מפחדת מכלום, היא לא מסתכלת על אף אחד, רק על מה שהיא צריכה לבצע. פשוט תשחקו אותה, מבצע מעולה. אני עכשיו שחקן
וואו, לפנים. וגם חשוב שהשפת גוף שלכם תראה מאוד, תשדר את הביטחון הזה ואת האווירה הנינוחה והטובה הזאת. זאת אומרת, תתיישרו, תוציאו את הידיים מהכיסים, תנשמו עמוק, ועד לפעם הבאה אני בקרוב אעלה את החלק השני של איך להתמודד עם פחד קהל, פחד במה. מקווה שנהנתם מהסרטון, תרשמו לי שאלות למטה ואני אענה לכם, שיהיה לכם יום טוב, ביי!